תודה שחזרתם. עכשיו אנחנו מביאים אליכם פנייה מרגשת של אם שכולה, ניקול אברהמי, אמו של פסקל אברהמי, זכרו לברכה. ב-18 בספטמבר 2011 הוא נהרג רב נגד סמל פסקל אברהמי בתקרית עם מחבלים בגבול מצרים, בזמן שהבטח כוחות סילוק פצצות שעבדו בזירה. בן 49 היה במותו, והיה מוותיקי הלוחמים ביחידה עם שירות רציף של 26 שנה כלוחם בימם. אברהמי נחשב לאחד הלוחמים המובחרים ביחידה, לאוריו הוא לא הרבה לספר על שעבר בקרבות ועל אירועים בהם הצליח בין היתר לחסל גם מחבלים בגבורה רבם. כעת מנסים חבריו ליחידה ובני משפחתו לגייס כספים להקמת בית כנסת שינציח את זכרו. הם הקימו מיזם לגיוס כספים המוני תחת השם בית הכנסת על שם פסקל אברהמי, ועד כה גייסו למעלה מ-209,000 שקלים, כשהיעד הוא 350,000 שקלים. הנה ניקול אברהמי, אמו של פסקל זכרו לברכה, קוראת לכם להצטרף למיזם החשוב הזה. בית הכנסת הגיע כשהציעו לנו חברים של פסקל להקים בית הכנסת השמו. התרגשתי דמעות ודמיינתי לעצמי התפילות, השיעורים, החגים, האירועים שהקיימו בבית הכנסת. וזה היה, אם יכולים לומר, שמחה, שמחה בלב, קצת שמחה, קצת משהו שמילא את החור שיש לי בלב משזה קרה. אין הרבה זמן, אבל אם אחד לא יכול, כולנו ביחד נצליח. אז הבקשה שלנו היא פשוטה, תעזור לנו בבקשה. הלוואי שתעזרו להם.